היי, ערב טוב. היום אני אעשה סרטון ממש קצר של 2 דקות. האמת רציתי להעלות את זה לפני שבת, כי זה היה ממש אקטואלי, ואיך כל שבוע וכל פרשת שבוע אני רואה, כולנו רואים שזה כל כך מדויק וכל כך מתאים למצב שלנו, שזה בלתי יאומן כמה זה מדויק לאותו זמן שלנו. בכל מקרה, אני אעלה היום, לא עלה בידי, בידיי, יותר נכון, לצלם את זה להסריט לפני, אבל אני עכשיו יעלה. בפרשת שלח לא מצוין בכלל את המילה מרגלים, אוקיי? יותר תרים, כמו תיירים, מלשון תיירים. כשתייר הולך למקום, הוא תר אחר הדברים הטובים, אחרי המסעדות הטובות, אחרי המקומות היפים, אחרי הפארקים המוצלים. וזה היה הציווי של המרגלים, ללכת לטור את הארץ. לראות את הטוב שבארץ, את הפירות המתוקים, את הדברים הטובים. וזה כל כך יכול לגעת בנו. הכי קל ללכת זה כמו המרגלים, לבקר, לשפוט, אבל אם נזכה להצליח, להיות כמו תיירים, לראות את הטוב בנו, בילדים שלנו, פחות לבקר, פחות לשפוט. גם עכשיו עם המצב, אני לא כל כך עוקבת אחרי החדשות והכל, אבל הבנתי שהיו הרבה ניסים ונפלאות, כמו שמאות או אפילו אלפי טילים, אני לא כל כך יודעת, נראה לי יותר כמו אלפים, אם יש סיכוי כזה, או מאות, נגיד 100 טילים, שנפלו ורובם יורטו. ואני אני אחזור על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הלב כואב עם כל נפגע ונפגע בנפש, בגוף, אפילו הרוגים. זה לא מוריד מכאב כזה או אחר בשום צורה ובשום אופן, זה כואב וזה נורא. בא לי פתאום הגיע. קצת לילה מאוחר, אני צריכה לעלות לישון. בכל מקרה, אני מקווה שאני זוכרת איפה שאני עצרתי. נכון שהיו הרבה מקרים כואבים, ויש הרבה מקרים כואבים, וזה כואב, והלב שותת דם, ונתפלל ונמשיך להתפלל, אבל אם נצלח ונראה את הדברים, את הניסים הטובים, כמו שהבנתי שטיל נפל על מגדל, שבדיוק פינו אותו, פינוי-בינוי, לצורך פינוי-בינוי, או הטיל שנפל בסורוקה, וברוך השם היה יכול להיות הרבה יותר פצועים והרבה יותר הרוגים, אבל בדיוק גם פינו את המחלקה הנעל, אני לא יודעת בדיוק מה קרה, וכמה טילים שנפלו ובחסדי שמיים לא קרה כלום, פתאום הגבר היה צריך ללכת לשירותים, כל אחד עם הסיפור שלו. אבל אם נצליח לראות את הדברים הטובים ואת הניסים ואת הנפלאות, ולהיות כתיירים ולא כמרגלים, לראות את הדברים הטובים שבנו, זה מאוד קשה, הכי קשה שבעולם. אני אחת כאילו גם כל הזמן רוצה להתקדם, אבל האיסורי מצפון מורידים אותנו. זה לא מה שדרוש מאיתנו, כי אנחנו לא נתקדם מזה. וגם בילדים שלנו, גיל ההתבגרות, גיל 15 ו-13, זה לא פשוט. אבל ילדים הם נשמות טובות, הם אימאלה, הם מקסימים, ופשוט להגיד תודה. להגיד תודה שיש לנו קורת גג, שיש לנו מקלחת חמה בלילה, שיש לנו חן ויופי וילדים ומשפחה ואהבה ושמחה ואפשרות לאכול וללכת להתפנות. זה דבר בלתי, כאילו אם נחשוב על כל שנייה וכל רגע שהלב פועם, זה דברים בלתי יאומנים. פשוט להיצמד לדברים הטובים, כמה שיותר לטור את הטוב, להגיד תודה על הטוב. אפילו דבר אחד קטן, להגיד מזמור לתודה, זה כמה שניות לוקח, זה באמת, זה כל כך זה 2 שניות, אם נחשוב על זה, פשוט לזכור להגיד תודה על הניסים ועל הנפלאות. נכון שקל להגיד תודה רק על הדברים המושלמים, אבל אם לא היה את הדברים הפחות טובים, את הרע, לא היינו מצליחים וזוכרים להגיד תודה על הטוב. אז זה מה שרציתי להגיד, שיהיה לילה טוב, שבשורות טובות בעזרת השם, שיגמר המלחמה. איך הילד שלי אומר, דיברנו שעיראק, לא יודעת כמה הצטרפו, לא, נראה לי אמריקה, לא קשור אלינו, אז הילד שלו אומר, די, שיגמר כל המלחמות של כולם, כאילו, לאף אחד, אפילו לא לערבים, אני לא רוצה שיהיו מלחמות. זהו, שתהיה גאולה, ישועה ורחמים, לילה טוב.